אתם בטח טועים לעצמכם, איך הגענו למצב הזה? אתם יודעים מה? אין לי כוח להסביר. פשוט תראו. מצלם? מצוין. פה זה הקמרטה. מה הולך, חבר'ה? מה קורה, רוזל? קליק! אחי, מה איתך? עשרים וארבע שעות לאחר מכן. תגיד, אחי, ראית את רותם? אתה יודע, הרופא לא מגיע, הוא תמיד מאחר. תכלס, אתה יודע אם הוא רוצה לנגן אחר כך? הוא אמר לי שכן. היום באתי לדבר איתכם על אקורדים דיסוננטיים. אקורדים דיסוננטיים, כפי שאתם יודעים, מוסיפים הרבה עניין ומתח במוזיקה. איבנה, את יכולה שנייה לנגן לי טריטון? בסדר. אוי ויי! אני שונאת דיסוננס, זה ממש כואב לשמוע, ממש מוזיקה של השטן! ובכן, אולי אקורדים דיסוננטיים אינם כוס התה של כולם, אבל הם מרכיב מכריע. בלעדיהם המוזיקה משעממת וצפויה. נכון מאוד. בכל מקרה, אקורדים דיסוננטיים מופיעים לכם הרבה במוזיקה מודרנית. כפי שאתם יודעים, אקורדים דיסוננטיים באתי היום לדבר רותם? אמרתי לך שיבוא. הוא הגיע? אנחנו כבר בסוף השיעור. איפה היית? בשירותים. שעה? יאללה, חבר'ה, בואו, מנגנים. ביי, עמית. ביי, עמית. Sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes. אוי, איזה יום ארוך לסטל. מה היה עם השיעורים האלה בתולדות? אין לי מושג, אני לא יודע מה היא רוצה תסתכל ממני. את הסיכום שלה, הסיכום. נגן? בוא נגן משהו. כן, יאללה. אתה הקטן, לא? יונתן זה טוב. כן, יונתן זה. יאללה, יונתן. יעל, תן לנו את זה. 1, 2, 1, 2, 3, 4. יונתן, הקטן, רץ בבוקר אל הגן. תשמעו, אתם חייבים להסכים. אנחנו קוראים בחדר שווים. טוב, נראה לי שיש לנו משימה לעשות. רגע. חשבתם על האפשרות שזה בכלל מלכודת? מה, אתה אומר לי שאתה רוצה לאשר את עמית ואיבן לשם? כאילו, מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? אני רק אומר שכדאי שנחשוב על רוי! האפשרות... אתה צודק, מסכים איתך. מה, אתה דפוק? אני עם רותם על בטוח. שלב, מה אתה אומר? שלב. שלב? שלב עם יד. שלב.
אני אוהב ברבי, ידעתי שברבי הוא הכי טובה בעולם? ברבי זה החיים, ברבי זה החיים. ברבי. אני יודע מה הוא רוצה. מה? טוב. נראה לכם זה יעבוד? אם אתה רוצה את זה, אתה צריך לבוא איתנו. אוקיי. טוב, נתחיל להתארגן. יש שם שומר. מה עושים? למישהו יש רעיון? יש לי רעיון. מה עשית? מה? עשיתי את מה שצריך לעשות. בואו. תביא לי את זה. תנו לי! בילי שכחה לנעול את הדלת? מה זה? איפה שלם? וואי, ידעתי שלא היינו צריכים לבוא לכאן. היי! שלום רבותיי. רבותיי, שבו בבקשה. עכשיו, אתם בטח טועים, אין לי עכשיו מפה. כבר שנים שאני מנסה לצרף אתכם להרכב הקולי שלי. זהו! החלטתי לקחת את הדברים לידיים שלי. רבותיי, אתם הולכים להישאר פה עד שכל אחד מכם יצטרף להרכב הקולי שלי. אני ורועי אמרנו לכם שלא היינו צריכים לבוא פה. למה לא הקשבתם לנו? לא ידענו את זה, נכון רותם? רותם? אתם צודקים. אני זה שהביא אותנו לפה. אבל אני גם זה שהולך להוציא אותנו. למה אתה מתכוון? יש לך דרך לצאת? יש לי רעיון, אבל אני צריך את עזרתכם. מי איתי? אני איתך. גם אני. בוא נעשה את זה. זו התוכנית. סטליק ורוי, אתם על המצלמה הימנית. יאיר ושלב, אתם על המצלמה השמאלית. אם הכל עובד לפי התוכנית, נצא מפה בערך עוד שעה. כן, בילי? כן, בילי, לא פה. השומר נגד חברי המגמה. פייט!
אתה, בוא לפה. Game over. יאללה, קומו! איך עשית את זה? אוי, הבטן, יאללה. בואו. בואו. רבותיי, באמת חשבתם שתוכלו לברוח? שלם, מאיפה הבאת את זה? אל תשאל. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They're really saying I love you. היי, אני טומטרגל, ונמאס לי לנגן גרוע. האם לכם נמאס לנגן גרוע? לא דיברתי אליך, דיברתי אליכם. מעכשיו, פסנתר שמנגן לבד, חדש, בנוצים בפיאנו. נוצים בפיאנו! נמאס לכם לנגן בפסנתר? לא אתה! אתם. מעכשיו כבר לא תצטרכו לנגן בפסנתר. לימדו גיטרה. אין כוח לחרא הזה. עכשיו אתם הולכים להפסיק לשיר בדיסוננס! דיסוננס? איפה שמעתי את זה כבר? אני שונאת דיסוננס, זה ממש כואב לשמוע, ממש מוזיקה של השטן! ידע מה צריך לעשות. כולם, בואו אליי. אני הרכזת שלכם! אני הרכזת שלכם! אני הרכזת חבר'ה, נראה לי יש לנו.
שלנו. היה לנו כיף אבל גם מעייף, כמעט שוויתרנו. צחקנו אבל בכינו יותר, אני הבמאי פה אז לא לדבר. אחרי שנים של עבודה קשה, הנה הסרט, קחו בבקשה. הנה הסרט, עכשיו הוא גמור, כך מסתיים כל סופו של סיפור. הסרט שלנו סיפור אגדה, עבדנו קשה אז תגידו תודה. שחקנים מעולים בערך שליוו אותנו עד אמצע הדרך, מנגינות נפלאות וצלילים דיסוננטיים, שירים ישנים שכבר לא רלוונטיים. בפרויקט, הגיע הזמן את התודה לחלק. אז תודה רבה רבה להלל שאף סצנה הוא לא קלקל. אז תודה רבה רבה לאליה שלא יצרה אף בעיה. תודה רבה לאיתמר ששום מילה רעה לא אמר. תודה רבה ליאיר, הבאנו לו כסף, הוא לא החזיר, תחזיר לנו. תודה רבה לרוי שהוא על הסט, אז אוי ואבוי. תודה רבה לאלעד כשביקשנו לשבת עמד. תודה רבה לשלם שהיה לו אומץ לב. תודה רבה לנועה ששיחקה את הטקסט כמו מנוע. תודה רבה לניל שאת המצלמה הוא לא הפיל רק פעם אחת. תודה רבה למוצי שהביא את המץ למוצי. תודה רבה לבילי שאמרתי לה את המפתחות תביא לי. תודה רבה לאורי רוזן שתמיד תמיד ידע לפרגן. ועכשיו לכוכב רותם שווה זהב, אבל אורי רוזן הוא המגניב והוא גם במאי וחתיך. לא נכון, זה אני הבמאי, הוא לא יודע כלום. שנינו במאים אבל אני קצת יותר. זה ממש לא נכון, אתה סתם חופר. הכל חוזר אליך וגקי בידיך. טוב למה לריב, זה לא כל כך מגניב. תודה רבה לכולם, היה פשוט מושלם. למה זה נגמר? זה נגמר כל כך מהר. לא רציתי שזה ייגמר אף פעם. היה כיף, היה כיף. עכשיו אורי, למה אתה הורס הכל? אנחנו מחליטים לעזאזל להתרעוף אתכם. עכשיו אני לבד, נשאר במאי אחד. מה הולך? עכשיו אני בשלטון, למחוא כפיים זה הזמן הנכון. תודה רבה לכולם, אני אורי רוזן מלך העולם. תודה רבה שצפיתם, ביי. תגיד אחי, ראית את רותם? אתה תשפוט אותי על הגב.
הבט מסביב, סנן את התפקיד, בדיבור החוזר, אף אחד לא מקשיב, זה מופע של ימים, אין פה את שנייה. את הכלים, אולי קוראים דיסוננטים. אז ימצאו בכוורת, הפך בשלך אומץ, תפסיקו חזק, נחיתת עונש, צריך אומץ לשים סוף לעימות, טיפה לחינוך לקומץ, די לאלימות, הם מפתם על קמפיין אידיאולוגיה ומיסים, טעמנו כבר שקשוקה, אבל איפה הביצים? ויעלה מהאור יעקב, תביא את הסולם שנרד מהאש, כי היונה הפכה לנר. יש לי להשתין יום, פאק. תן לי מנגינה שתשאיר אותי נקי. מנגינה שתתפשט בתוך די, לאן? אני לא רוצה לקחת בתחת. בכל החדר. בסדר, זה מה ששאלת. מה הולך חבר'ה? ואלה חברי המגמה. בואו נריץ קצת קדימה. סגולה, אור לגויים, אין מצב שפת חיים, חושך התהום. שיט, יש שם שומר. מה עושים? יש רעיון? שתוק בן זה. שקיים בכל אחד. מישהו אמר תן בי, אדון שוקו הולך לבקר חבר שלך, אדון שוקו אחר. הם הולכים ביחד, הולכים למכולת, המכולת של לא יודע. בתוכנו יש כזאת